השם יתברך, חס ושלום לא יבוא ולא יהיה המקום, לא עלינו לא עליכם, חס ושלום שלא ייסגר לעולם. אבל זה הדיבורים, חס ושלום, חשבו כבר לאיפה להעביר את הילדים, איפה המלמדים, לאיפה הולכים, מה יהיה, איך יהיה. אז אנחנו במסירות נפש, צו השעה זה חירום, ממש חירום. אנחנו מבקשים מכל אחד שיכול לעזור ולהירתם לסייע בעזרת השם יתברך בתלמוד תורה. זה תורת חיים, 60 גיבורים סביב למי גיבורי ישראל, שזה 60 תינוקות של בית רבן, בלי עין הרב בן פורת יוסף, ועוד יעלה ויפרח ויצליח, וגם 70 בלי עין הרב בן פורת יוסף בנות בן פורת יוסף, הכל על טהרת הקודש. במסירות נפש נתכנסנו כולם לתת עצות טובות איך להציל את המוסדות בעזרת השם, שלא ייסגר, שיתקיים המקום וימשיך אבל פיהם של תינוקות של בית רבן לבטל את כל הגזרות הקשות והרעות מעל כל עם ישראל. כי זה אחד הדברים הכי חזקים בעולם, שבעזרת השם יתברך לביטול כל הגזרות הקשות והרעות, ולהפוך בעזרת השם את הכל לחיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה גאולה סליחה וחפרה על כל התורמים ועל כל עם ישראל, להביא ישועה לעם ישראל. ישועת אדוני כהרף עין, זה תינוקות של בית רבן, זה אבל פיהם, זה הטהרה, זה הקדושה, שאין אחיזה לסדרה אחת, כמו שאומר רבן ישחי, אין אחיזה. התורה הזאת עולה לכיסא הכבוד והקדוש ברוך הוא מתפאר ומשתבח, תינוקות של בית רבן. שמע ישראל! מכוון עליהם בברכה הגדולה והאדירה הזאת בעזרת השם יתברך. כולם נשים ידיים, ידיים, ידיים. תגידו, בינו עם אדוני. בינו עם אדוני. אפרים בכם נשא, יברכך אדוני בישמריך, יברכך אדוני בישמריך, יברכך אדוני, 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 יברכך אדו
ישמרך אדוני, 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 ישמרך אדוני,